קשה לעשות משמר חופים שישמור על הכל, זה באמת גן עדן למי שמחליט להפוך את האי הזה לאי של מאפיה. מי מצליח בכל זאת לשלוט בחבר'ה האלה ולדבר? כי כראש ממשלה, הדרך היחידה שלך לעשות את זה, זה להחליט, איך נקרא לזה, שאין לך, אין לך אלוהים, אין לך אלוהים. אתה הולך ואתה גומר אותם. אתה מבטל אפילו עקרונות של דמוקרטיה וחוק, אתה צריך לגמור אותם, ולהיות שליט הכי הכי, אין מילה אחרת, עריץ במובן הזה שאתה גומר אותם, בלי חוק, בלי משפט, בלי זכויות, מי יכול לעשות את זה באיטליה? זה לא ממשלה רגילה, זה לא דמוקרטיה, זה קורה פעם אחת בפרק מאוד מסוים בהיסטוריה האיטלקית, קצת לפני מלחמת העולם השנייה, שעולה הפשיזם האיטלקי. מגיע מוסוליני. עכשיו, מוסוליני והפשיזם האיטלקי זה המכה הכי גדולה שתקבל הקוזה נוסטרה, שתקבל המאפיה. איך זה בכלל מתחיל? מוסוליני עולה ויש לו רעיון של פשיזם. מה פשיזם אומר? פשיזם אומר, על פי הגדרה, המדינה היא מעל הכל. מה זה המדינה מעל הכל? זאת אומרת, יש לי את רומא ואני אוחז בכל המחוזות של איטליה. אז אין לי את העניין של האומה נאפולי שמרגיש יותר נפוליטני מאיטלקי, או סיציליאני שאומר, מי זה רומא שתגיד לי מה לעשות? המדינה מעל הכל, זה הפשיזם, ואף אחד לא יכול להחליט מי זה המדינה, אני עושה מה שאני רוצה. כשהוא ב-1923 מתחיל עם המסע שלו, לכבוש את כל איטליה בתהלוכות ומצדים, הוא מגיע גם לסיציליה, הוא לוקח מטוס, המטוס לוחת בפלרמו. עכשיו תשימו לב, מחכה לו שם איזה איש שהוא כזה מהקוזה נוסטרה, שנראה לו שמוסוליני הוא טוב, הוא אחד משלנו. וכשמוסוליני נוחת, ההוא מהמפלגה הפשיסטית מקבל אותו, ומוסוליני אומר, רגע, רגע, איפה כוחות ההבטחה, איפה המשטרה, איפה הצבא שאמור לשמור עליי? אותו בחור שמקבל אותו אומר, עזוב אותך, אתה איתי, אתה איתי, אף אחד לא ייגע בך. עכשיו, מוסוליני זה מרתיח אותו. זה מרתיח אותו כי למרות שלאיש שאומר לו את זה יש כוונות טובות, הוא באמת אוהב אותו, הוא באמת רוצה לעזור למוסוליני, מוסוליני זה מרתיח אותו כי הוא מבין שאנשים האלה בסיציליה לא סופרים את המדינה. זאת אומרת, אתה איתי, אין לך בסדר, אף אחד לא נוגע בך, זאת אומרת שאני איזה מבינר, לי יש בעלות על זה. בוז גדול לכל המוסדות של המדינה, וכשהוא מבין את זה, הוא חוזר לרומא ושולח לשם את האיש שיהיה המכה הכי גדולה שאי פעם תחטוף המאפיה בסיציליה. השם שלו זה הסיוט של כל מאפיונר, קוראים לו צ'זרה מורי. צ'זרה מורי זה היה המפקד הצבאי של מוסוליני, שהתפקיד שלו היה לך ותגמור את המאפיה. לצורך העניין, מה שאתה רוצה אתה מקבל. אתה יכול לעשות מעצרים בלי משפט, אתה יכול לעשות בלי חקירה, אתה יכול לעשות, לתת מכות, אתה יכול להפעיל עינויים, הוא פשוט מגיע למקומות, כמו פלרמו, כמו קורלאון, כמו טראפני, כמו קטניה, הוא עושה מצור על הכפר, על העיירה, על ערים שלמות, ואין לו בעיה לעשות את זה שבוע, שבועיים, שלושה, להרעיב אותם, חלק מורעבים למוות, עד שיוצאים כל המאפיונרים, כל מי שרוצה, מרימים ידיים, גם פמיליה, בלי פמיליה, נכנעים. והוא עושה 11,000 מעצרים, והמאפיה התפרקה. זה המכה הכי גדולה שהם חטפו אי פעם בהיסטוריה. המכה השנייה תהיה כמה שנים אחרי זה, שתגיע ל-1990, בזכות אותם שני שופטים סיציליאנים, אבל הפשיזם האיטלקי גמר אותם. עכשיו, ברגע שהפשיזם גמר אותם, כאן קורה תהליך שישפיע על כל ההיסטוריה ממש של כולם. אם הפשיזם גומר אותי, ואני מאפיונר, אני אנטי-פשיסט. עכשיו, כשאנחנו שומעים את המילה אנטי-פשיסט, אני רואה, זה גם סבבה. זאת אומרת, אנחנו נלחמנו, מלחמת העולם השנייה, סבא, סבתא נגד הפשיסטים, נגד הנאצים, נגד הכוח של היטלר, מישהו אנטי-פשיסט הוא טוב. עכשיו, הם לא אנטי-פשיסט כי אכפת להם ממה היטלר עושה או לא עושה, הם אנטי-פשיסטים כי הפשיסטים דפקו להם את כל העבודה, את כל הכסף שלהם. אני אנטי-פשיסט, ובגלל זה, אם יש מלחמה, ויש מלחמת עולם שנייה, שהפשיסטים יחד עם הנאצים נלחמים בבעלות הברית, אני צריך למצוא את הצד שנלחם בפשיסטים ואני אהיה בעתו. וככה יוצא בטוויסט עלילה של ההיסטוריה, שהפשיסטים, שהמאפיה הזאת, שכל הפמיליות וכל הרוצחים וכל אלה שזורקים אנשים לתוך חומצה, רוצים להילחם בפשיזם,
שבא מרומא, ובעצם רוצים לעזור לבנות הברית, לא כי הם אוהבים את בנות הברית ושונאים את היטלר, כי הם רוצים שהפשיזם יסתיים, והם שוב יוכלו לעלות, לעלות ולעשות כסף בלי סוף.